עדן, ליזה, מה לא פורים היום? זה לא פורים, הפודקאסט של עדן וליזה. עדן, ליזה, מה לא פורים היום? זה לא פורים. פודקאסט של עדן וליזה. אז במקרה שזה לא היה ברור. במקרה שלא הבנתם את הרפרנס, למרות שליטרלי אני אשים את הפתיח קודם, תלכו לבדק. לשמוע את זה פעמיים. כן. פשוט תשימי את זה בלופ. אין גליץ' פרק שלם רק הפתיח. כן. כן. יש גליץ' במוח, אבל זה. אוקיי, אחרי הרבה זמן שלא עשינו פרק בגלל שהייתה קצת מלחמה. היה מלחמה, מה ואז עוד יום מלחמה, תקופת מבחנים קצת. היה תקופת מבחנים, מה זה עדיין יש תקופת מבחנים? עכשיו מתחילים תקופת מבחנים. אבל פינינו זמן כדי לעשות את היה גם כנס האנימקון. נכון, שבו עשינו את הפודקאסט לייב. כן, שאמרו זה פרק שלו עוד רגע. והבטחנו בפרק הזה שאנחנו נעשה פרק על זוגות, ואנחנו מקיימות הבטחות. אז הבאנו את הגברים המסכנים בעולם, אלה שיוצאים איתנו. תציגו את עצמכם. ייי. תעשו לבן ירו מספריים אם נציג את עצמו קודם. בהצלחה. אני אומרת שהם לא פה כי הכרחנו אותם. אני פה מקצועני החופשי לגמרי. אני אישית הכרחתי. יש לי שרשרת זו מתחת לא קריאה לשולחן שכובלת אותי לכיסא. לי אין, אבל זוהי לא קריאה לעזרה. זו זעקה אתם לעזרה. תשמצו פעמיים אם אתם בסכנה. 1, 3. לא, תציגו את עצמכם, לא? טוב, אני שי, אני בן הזוג של ליזה. זה בערך כל ההגדרה שלי בחיים, מסתבר. מה אתה עושה בחיים? אני נכנע למחשבים, אני מתכנת. אני עכשיו בדיוק החלפתי עבודה, אני חוקר משחקי מחשב במחייתי. זהו, ואני גם בקוספליי בגללה, אנחנו גם... גם מהרצון האישי שלך. מה? וגם מהרצון האישי שלך. לגמרי, על זה. ואני גם אבא של עוזי, שאולי תכירו אותו, נכניס תמונה. בוא לפה. עוזי, קס, בוא לפה. יש לנו פה אורח מיוחד היום. עוזי, בוא לפה. אליי. חמור. רגע, אימצתם אותו ביחד? לא. הוא קודם הגיע. אני באתי אחרי זה. בטוח רואים אותו. כמה זמן אתה עושה קוספליי? עדיין לא. אנחנו רוצים לעשות קוספליי משפחתי שהוא יהיה בונד מספיי פמילי. מעולה. מגניב. אני רוצה לעשות אותו לקוספליי של נינה. נינה מי? מי שמבין, מבין. אוי לא. טוב. אני דביר. אני הבן זוג של... דבר לתוך הספר. אוהבים אותך תכניס לו. דבר. אתה זופס אותו, כאילו החיים שלך תלויים בזה. תכניס לפה. כשאני מעצבנת את דביר אז הוא לא מתווכח איתי, הוא פשוט הולך לפינה והוא תופס את ספר. וקורא מהתנ"ך שלי. מהספר של פעם פנטזי. בדיוק. כל פעם קורא מתנ"ך מתנ"ך אחרת, אחר. אולי מישהו יעזור. ואיזה אחד אומר שנשים הן מועטות. טוב, ממי, תציג את עצמך. אז אני עובד בלחטוף התקפי פסיכוזה על בסיס יומיומי. איפה עושים דבר כזה? בבתי מלון. בבתי מלון, כן. וואו. זה מאוד כיף לעבוד במלונאות. וכן, אני תוכלו לדעת כשעוזי עובר מתחת לשולחן. התחלתי לעשות קוספליי לפני כמעט 3.5 שנים. ממש לפני שעדן ואני הכרנו. והיום 3 שנים מתוכם אנחנו כבר ביחד, אז כן. אנחנו ממש כזה הקייס שבו זוג אחד הכיר בתוך קהילת הקוספליי וזוג אחד שהכיר מחוץ לקהילת הקוספליי. זהו, אני לא יודעת אם הייתי מחשיבה את לא זה הייתי בתור מגדיר את זה ככה. שהכרנו בתוך הקהילת קוספליי, כי דביר ממש רק כזה... הייתי ממש התחיל לעשות חדש, כן. קוספליי שאנחנו- נכון, אבל זה היה במסגרת אירוע של כן. קוספליי. זה גם בגלל קוספליי. כן, כנראה שלא הייתם מכירים אם לא זה. נכון. טוב, אנחנו לא נעשה ספוילרים, כי זה אחד מהדברים ששאלו אותנו. אז... לא, אבל הנה, סיפורי היכרות. אז עברנו לזה. אבל בוא נספר לעומק, את הג'וס. יאללה. את הג'וס. אז אנחנו נתחיל. את רוצה כבר להתחיל? התחלנו. רגע, לא ציינו כמה זמן כל אחד מאיתנו ביחד וזה. נכון. אוקיי. אני אמרתי אז- שאנחנו מה 3 אמרת? שנים. שלוש כן. שנים ביחד. וכמה זמן אתם ביחד? 1.5 שנה. 1.5. כל הכבוד. איכשהו.
שנה וחצי. וכאילו כל זוג גר בבתים. בקרוב אצלכם. אנחנו כבר. הם כבר. וואו. לא, התכוונתי בקרוב אצלכם בכללי, כמו שאומרים בחתונות. גם אצלכם. בטוח. אתה עובד במקום שלוקח כל כך הרבה כסף שאתה כבר יכול להשיג את הבת. כן. All around me are familiar faces. כן. in this economy. In this economy. פשוט כזה מהטבעות האלה שזו סוכריה. כן, שזה מוצץ. כן. כן, פשוט בשביל הקטע. כן. מה הוא עושה שם? לא, אנחנו מחפש. לא יודעים. מחפש מה לאכול. מחפש הוא אוצרות. מתחבר שם על הבובה מקאה של הפיל. למה יש לך אבק בפה? מה אתה שואל זה אבק? קורה. הוא מנקה לו את הבית? כל יש לו הכבוד. מלא אבק על החיים. ליטרלי יש לו אבק בפה, לא יודע אם רואים. קורה. אתה דביל. קיצר. רק שמח הוא להיות כמו, פה. עושה לנו מסדר. באמת. בודק שניקינו. הרס"ר הגיע. לא ניקיתם. תתפלאי. אני מופתעת, אני עובד מהבוקר. אוקיי, איך הקמתם? אז אנחנו הכרנו באחת המסיבות הראשונות של המאי בדופלקס. במסיבה הראשונה. לא, המסיבה הראשונה שלהם הייתה במועדון אחר, ואני לא יכולתי ללכת אליה, ממש התבאסתי, אני זוכרת. אז, כמה חודשים אחרי זה, אז הם הכריזו על המסיבה הראשונה שהייתה בדופלקס, ואני ממש התלהבתי. אני זוכרת שאמרו, מי שמגיע לבוש בקוספליי מקבל צ'ייסר חינם. הם ממש פרסמו את זה. אז אני מה שיחקו על אמרתי- זה? זאת הסיבה שאני הגעתי שאני גם. לא אלך להשתכר בחינם, מי אני? וגם אוטרוס ללכת בקוספליי, ואז כזה התלבטתי, כי הייתי כזה מסיבה, אנשים מזיעים, ולא בא לי עכשיו להיות עם משהו מסובך, אמרתי אני אעשה את מיקה, אז היה לי גם קרא תקני, הייתי בצבא, זה היה מתאים לאירוע. וזהו, ואז ראיתי את דביר, ובפעם הראשונה שראיתי אותו, אז כזה הייתי כזה, טוב, יש פה עוד מישהו שעשה קוספליי למעט הקון טייטן. אני הייתי והוא עשה- ערן יגר. מתאים. ערן כן. יגע. וזה כבר באתם לא היה בתור זוג. מתואם. בלי לדעת. כן. באותה תקופה הייתי עם בן זוג אחר, מייקס שלי, אבל שזה... כן. אני לא שם, אני חשיפה. זוכרת את זה בסיפור. קיצר, עם הזמן אנחנו נפרדנו, וגם אחרי זה, כאילו, במסיבה השנייה שהם עשו, וזה היה ביחד עם קטלינה, וזה היה גם כשאני וקטלינה התחלנו להיות חברות. כאילו, זה היה ממש כזה... אנחנו צוחקים על זה שהיום שנה שלי ושל דביר, זה היום שנה שלי ושל קטלינה, כי אנחנו בערך באותה תקופה התחלנו להיות חברות, בערך באותה תקופה שאנחנו התחלנו להיות בזוגיות. אז הלכנו עם קטלינה למסיבה, וואי, לגשת לכל הדיטיילס? וואו. זה- תפרטי כמה שאת קשה. רוצה. את לא הגיע- צריכה, אם יש אפי אנדינג את לא צריכה לספר לכל נראה, כן? זה בסדר. קאטה... חשיפת כל הסיפורים המביכים לפני שאנחנו היינו ביחד בפודקאסט. וואו, באמת. קאטה הגענו לדופלקס. היינו בקוספליי, נתחיל מזה שאנחנו היינו בקוספליי של צ'יינסורמן, הייתי מקימה. ואני הייתי בגרסה הסטרייטית של... אתה היית עם של חליפה. דנג'י. מה זה הגרסה הסטרייטית של פשוט בנג'י? בלי פאה, רק חולצה לבנה בגרסה ועניבה. אוקיי. הנורמית של דנג'י. הנורמית. וקטלינה מסכנה. הייתה הימנו, זאת עם הרתיעה. כן. ואנחנו יושבים כזה, הלכנו לאכול באיזה מסעדה, אני וקטלינה, וכשפגשנו את דביר אחרי זה, שתינו איזה בירה בחוץ וזה. ואז הם הגיע לו דפקו איזה בפה. משהו, הם דפקו איזה משהו. דפקנו איזה בדיחה, שלא הייתה כזאת עכשיו אני ישבתי מצחיקה. באמצע, אני פשוט הכיתי את החיים שלי. כל כך הצחיק אותי שהרגשתי מודעה. הבדיחה לא הייתה כל כך מצחיקה לפרוטוקול. אתה זוכר מה היא? אני לא זוכר מה היא, אבל אני זוכר שהסתובבתי לקאטה ואמרתי לה, זה לא היה עד כדי כך מצחיק, כאילו. אני הסתכלתי על זה, הסתכלתי על זה שנייה. בדיוק. זה גם צ'יינסורמן רפרנס. היית בדמות הלא נכונה פשוט. נכון. כן. כיוונת למקום הלא ולא נכון. ולא בפה שלו. נכון. זה אני לא מתלונן. בקיצור, אז אחרי זה אני מסתכלת על זה, על הרצפה, ואני אומרת, זהו, לא ירצה אותי בחיים. כבר התחיל להיות לי, זה קרש עליו. ואז הלכנו למקום אחר, וגם בדרך למסיבה... היית בסדר אחרי זה לפחות? לא הייתי בסדר גמור. זה בשגרה. זה לפעמים כן, קורה לה. אלכוהול בחוץ. זה באמת לפעמים קורה לעדן שהיא צוחקת חזק לא. מספיק כדי שהיא בקיאה. דיברנו לפני זה כבר קרה פעמיים מאז שהתחלנו לצאת עוד. דיברנו לפני זה כמה זמן ייקח לנו להתכנסל לרביעייה הזאת, אז הנה. כבר עכשיו נראה לי שהפסיקו, כן. יחסמו אותנו.
בקיצור, אם עד לא עכשיו, אז עכשיו. המים יעשו לנו בין וואו. מהמסיבות. קיצר, אז בסוף אחרי שהגענו למסיבה וזה, שתינו לא היה לנו איך לפלרטט. בכלל לא. זה היה חמור. זה היינו היה הכי קשה. אקוורד בעולם. אני הייתי בטוחה שהוא לא ירצה אותי בחיים, אני לא יודעת מה אתה חשבת. קאטה הלכה לרקוד על עמוד כי היא ראתה את העמוד, ואז מלא גברים ראו שהיא רוקדת על העמוד, אז אמורים גם אנחנו רוצים, נכון, ואז היא התחילה התעצבנה עליהם, אז היא התחילה ללמד אותם איך לרקוד על עמוד. זה מאוד קל. אז אבל עדן- מה אתה הרגשת מה אתה הרגשת אחרי הערב? אני? כן. אני החזקתי לך את היד בסוף הערב. אז זהו, אני לא רציתי להיות קריפ. היינו שזה- חמודים, היינו חמודים. לא התנשקנו, לא כלום, רק החזקנו ידיים במונית, נכון. ואז אמרתי יש. למרות הכל. למרות הכי. למרות הכל. ואז אחרי זה ישר היסטוריה. כן. קיצור. תודה. אז זה אומר שהקי חיבר ביניכם. כן. כן, זה הכי. מה באמת עובר לך בראש באותו רגע? אני לא עד כדי כך מצחיק. עם כל הכבוד. זה לא הגעיל אותך, זה לא... אתה לא גרם לך חשבת על זה שהיא, כי אתה חשבת על זה שהבדיחה לא הייתה כזאת מצחיקה. בדיוק. אני חושבת שהדיון לפחות גולס. על הכי שלי, אבל תודה. זה הפרס הג'וסי בסיפור. אם אתם באמת ליטרלי. מצחיקים, אני אקיא בגללכם. זאת המסקנה שלנו. אבל בסדר, זה לא היה באמת בידיים מצחיק. בטוחות. טוב, הסיפור אין לכם של... סיכוי, אבל יש לי קראש עליו, אז זה גם תרם לסיטואציה. לקי. כן. כן. זה זה הערב אם לא היית חמור. מגיעה זה לא היה קורה. צודק. הסיפור שלנו זה כזה, זה לא איך שהכרנו, זה הדייט הראשון שלנו שהיה טיפה ליותר מעניין. אנחנו הכרנו דרך אפליקציה, אנחנו קצת משעממים. אצלי זה בא אחרי שכזה, הייתי תקופה כבר כזה, לא חיפשתי ולא זה, הייתי מיואשת, ובדיוק באוניברסיטה כזה מישהו התחיל סוג של להתחיל איתי אבל לא להתחיל איתי, הוא היה כזה עושה צעד קדימה, 2 צעדים אחורה, וזה היה נורא מבלבל, כאילו מה בור רוצה מהחיים שלי. וזה סתם, דיברתי על זה עם הבסטי אוניברסיטה שלי, שאמר שכאילו, שמי, אין לך מה לחכות שמישהו יבוא כזה. לכי תרפסי לבד, אמרתי, טוב, בסדר, ניכנס בפעם המיליון וכמה לאפליקציות, לא שזה יצא מזה משהו, אבל כזה, אני אסתכל על גברים טיפה, אני אבין שאני לא מפספסת הרבה ואשכח מזה. והוא היה הלייק השלישי שלי. הצד של שי הייתה... אני הייתי די מסכן. אתה עדיין כזה, אפילו יותר, כי באתי אתה להגיד איתי. בניגוד להיום, אבל אפרנטלי אני לא הרבה השתנה, מסתבר. הוא מפחד להגיד מה הוא מרגיש. והייתי אחרי... אני הייתי בשלב בחיים שבו אני קיבלתי לעצמי את האופציה של אני הולך למות רווק, ואני אהיה הדוד המגניב עם טרקטור וגינה אני ושני מבין כלבים את זה. גדולים. כמה אתה? אני מבין את זה. אני הייתי אז בן 25? שתגזים ככה חיים. 24? זה מה אז שזה. זה 24. פחות או יותר אותו המצב שאני הייתי באותה הייתי בן תקופה. 24. זה משבר אמצע החיים של הדברים. רבע החיים. מה יצא? אמצע. הורדת לנו 50%. שמע, הסיכוי שאני אגיע לגיל במדינה 100 לא הזאת. מאוד גבוה. בסדר, עדיין. הוא עכשיו, לא קשור, בוא הוא נגיד עכשיו שבוע לא שתה מונסטר, הוא אומר, אני התחלתי לראות עוד לא, הפעם. לא, אני פשוט באחד הנסיעות, אני פשוט מקבל מונסטר ואני שותה ואני אומר, ליסה, הרעידות הפסיקו. הוא מפחד שלא יתקף לב. תשמעו, זה עוזר. זה פותח. אתה מאמן אותו שהוא יהיה כבר מוכן למה כן. שאתה תבוא. הלב זה שריר שצריך להגיע לכישלון. קיצר. מעניין. קיצר, אני הייתי בסיטואציה שאני כזה, טוב, אני הולך למות לבד וזה, אז הייתי כזה די נואש, ופשוט הייתי בכל האפליקציות, ללא יוצא מן הכלל, וכזה גם, לא היה לי שום דבר שהוצאתי גם את הכסף באותו זמן, אז גם אני לא מתבייש להגיד שגם הוצאתי פרימו על האפליקציות האלה, אז כזה מקסמתי ממש את כל מה שאני יכול להוציא מהאפליקציות, ושם פגשתי את האקסיט שלי, שצילקה אותי לכל החיים. ואז אבל כזה, אבל קיבלתי שם את הוולידציה של כזה, אוקיי, יכולים לרצות אותי, אני בן אדם רצוי ולא מנוקה מהחברה, אז אני אהיה באפליקציות, אבל אני כזה, אכנס פעם ביום, זה... פעם ביום, אתם מבינים מה זה? אתה תראו את זה פעם ביום, בקטנה. אפילו לא פעם ביום, זה אפילו לא היה פעם ביום, זה היה פעם בכמה ימים, הייתי נכנס כזה, עושה איזה 3-4 סווייפים והולך. אני כן מכיר אנשים שיושבים שעות כל יום. יש אנשים שמתייחסים את זה כמו משחק שהם... לא. במקום טמפל רן, אז... יש כאלה שכאילו רואים את זה ולוקחים סטוריז, שלוקחים תמונות ומעלים לסטורי. אם אתם מסתכלים כאילו על סווייפ פאטרנס של טינדר ושל טמפל רן, זה אותו דבר.
מנסבול למעלה למטה, זהו. וצריך לדעת גם ממי לברוח. כן. ושניהם בדרך כלל מפסידים. זהו, ואז יום אחד אני פותח את האפליקציה ורואה איזשהו קטפיש עושה לי לייק. איזה AI. איזשהו AI, כן, ואני כזה, טוב, זה קליר לי איזשהו פייט. ואני לוקח את התמונה שהייתה שם, איזה דמות זה היה? זה שהיה של כהנה, כן. איזה מטומטמת, אני שמתי פאקינג תמונות שלי בקוספליי זה האיקוני בעיניי. זה הכל. להכין מראש, להכין את המדינה מראש. זה גם מה שאני חשבתי, אבל באותו זמן אני חושבת את עצמי, איזה מטומטמת אני שמתי של כאילו דמות שהיא קטנה, שהיא חמודה, שהיא קטינה. כאילו... לבריאות. לבריאות. מה, יש לי זה פלשבקים לבריאות. לפרקים הראשונים. קיצר, לוקח את התמונה של ליזה בקוספלי של כהנה, עושה את... גוגל סרצ'. שואל את גוגל, כן, ומגיע לאינסטגרם שלה, ואני כזה, אוקיי, זה בן אדם אמיתי, זה לא קטפיש AI משהו. מפתיע. זה לייק בחזרה, הייתה נראית חמודה סך הכל, כן, דווקא לא בגלל הקוספלי, פשוט בגלל פרופיל כזה, כן. ושבועיים אחרי זה אני עושה את הלייק. ואחד מהדברים הראשונים שגם הוא טורח לעשות, זה גם לעדכן אותי שזה מה שהוא עשה, שכאילו, זה סליחה שזה יוצא קריפי. הוא יכל להסתיר את זה. הוא יכל, הוא בחר שלא, הוא יכל להיות כנה ולהגיד, סורי שזה יוצא כזה מוזר או קריפי וזה, אבל כזה, מצאתי את העמוד אינסטגרם שלך, ואת ממש חמודה, ואני כזה, ובמקום להיות כזה weirded out about it, הייתי כזה, איך עשית את זה? כי לא חשבתי על ריברסל. את אומרת, ראית הזדמנות. לא, זה היה, נורא התפעלתי מזה, כי מבחינתי זה היה טכנולוגיה רצח. טכנולוגיה. ופשוט התחלנו לדבר, אגב, את הסקרינשוט הזה, הראשון, של ההודעות הראשונות, אני הדפסתי וזה כרגע נמצא במוסגר אצלנו בבית. זה חמוד. אני אצלם לך את זה אחר כך ותשימי את זה, זה ממש מצחיק. וכזה התחלנו לדבר בזה והכל סבבה, וכאילו, אובייסלי בגלל שזה דרך אפליקציה, עוד לא יצאנו לדייט, אבל כן כזה, לא עברנו לוואטסאפ, לא, עברנו לדיסקורד. אפילו לא לאינסטגרם, עברנו רגע לאינסטגרם, אבל אז מאוד מהר עברנו לדיסקורד, שם שיחקנו מיינקראפט. ככה זוגיות של דיסקורד מוד והקיטן מתחילה. כן, כן, אני הקיטן. תעשה מיהו. עוזי לא הגיב, זה אומר שזה היה רע. מדרג מיאוים. מסתכל עליי. מה הבעיה שלהם? אני שיהיה את זה וכאילו 4K, קאטל 4K, אתכם עושים לי. וואי, תחתכי את זה. קיצר. אני שומר את זה לנצח. ובזמן שאנחנו משחקים במיינקראפט, אז כזה יש איזשהו רגע שבו כזה אנחנו מתחילים להתווכח על משהו, ועלה לי רעיון גאוני מה לעשות. אמרתי לו, שמע, וואי, איזה התערבות מטומטמת, אני חושבת שהיא יודעת יותר ממני במיינקראפט. אבל הייתי חכמה לגבי זה, אמרתי, טוב, אם אני צודקת, כן, אתה שולח לי בביט X כסף, לא זוכרת כמה, 15 שקל. ככה זוגיות עולה מתחילה. אתה שולח לי בביט 20 שקל. מה זה אומר לשלוח בביט? זה לקבל את המספר שלי, ולשלוח לי כסף, ווין ווין. אם אתה צודק, אתה מקבל את המספר שלי. עדיין, ווין ככה ווין. אמרו לך. והוא לא הבין שזה מה שקרה, בסדר, טעיתי, הוא קיבל את המספר שלי. ברור שהיא טעתה. זאת הייתה הפעם האחרונה שמאז טעיתי בקשר. בסדר? דיים. I got my win. אחרי זה יצא לו כזה לדבר עם אחד החברים שלו וסיפר לו שזה קרה, ואותו חבר, מתן, נכון? לא, אחד החברים האחרים מהעבודה שלי. אז תספר מה האינטראקציה שלכם. אנחנו פשוט כזה הולכים לאכול ארוחת צהריים, יוצאים מהמשרד הולכים לאכול ארוחת צהריים, הוא מספר שזה קרה, והבן אדם פשוט כזה, יואו, אתה כזה אידיוט! אתה כזה, מה? היא עשתה לך סטאפ לקבל את המספר שלה! לקח רגע. ואני חושב על זה רגע. שיט! נכון! עשתה לי טריק! אני חושבת אבל שנתחיל לדבר בדיסקורד זה יותר אינטימי ממספר טלפון. לפרוטוקול לעדן אין דיסקורד, כן. שזה לא משהו שאני מתלונן עליו. לא, גם מה אני אעשה למה? אתה מפחד שהיא תהפוך כאילו דיסקורד קיטן של מישהו? לא, כשאני מדבר עם אנשים בצ'אט אני אריב איתם, אני לא יודעת מה. וואו, באמת. אני אבל מפחד בשביל אנשים אחרים. אני לא מדברת עם אנשים בוואטסאפ, אני לא עונה לאנשים שמתקשרים אליי, שאני לא יודעת אם מישהו אז קיצר, קיבלת המספר שלי, התחלנו להתכתב בוואטסאפ, קבענו דייט, ועוד לא נפגשנו. לא נראה לי אפילו עשינו וידאו.
עד אז שעשינו אולי פעם. כמה זמן כל זה לקח? מה-3 לדצמבר עד ה-12 לדצמבר. שבועיים. שבוע, אתם לא יודעים מספר, אבל בסדר, שבוע וחצי. כבר סיכמנו על זה. אוקיי. חשבון זה לא הצעה חזק, זה בסדר. נכון. קיצר, אנחנו קבענו להיפגש בסרונה. אני מחכה בסרונה. הוא מגיע, ואז. רגע אחד אני עומד על שתי רגליים, רגע אחד אני על הרצפה, לא יודע מה קרה בין לבין. עלפת מהאור והיופי שלו. כל הקטע שהוא גם... כל היופי שלה עף לי לפנים. He didn't see that coming, כי יש בינינו גם הפרש גבוהים, אז הוא כזה רואה גובלין רץ עליו and tackles him down. כל כך שמחתי לראות אותו שלג'יט פשוט קפצתי עליו בחיבוק והפלתי את שלי לרצפה. היה לנו דייט מקסים. יואו. הוא גם, נפגשנו בתל אביב והוא הסיע אותי כל הדרך הביתה. זה מרשים, ככה צריך לעשות. זה טיפה בעייתי. כל מה שאמר עד עכשיו, אל תלמדו ממנו, אבל זה כן. בשני המקרים יש המון דגלים אדומים שצריך לאלה. תהיו ג'נטלמנים, זה מוסר ההשכל. כן. כן, אל תקיעו על הרצפה. אל תהיו קריפים. או שאם תהיו קריפים ותשמרו לעצמכם. ותמשיכו הלאה בחייכם. כן. עדיף לצאת מחוץ לקהילה ואז להיכנס ביחד, או להתחיל זוגיות מתוך הקהילה? טן טן טן. אני חושבת שעדיף מחוץ לקהילה. למה? כי אז מקבלת בן זוג נורמלי? לא, כי בגלל שספציפית אלן ודביר הם דוגמה מאוד ספציפית של זוג שמצליח. הרבה מאוד מהזוגיות בקהילה לא מצליחות, ואז כזה אתה חלק מהקהילה, אתה עדיין חלק מהקהילה. ואז אתם נתקעים באותה קבוצת חברים. וראיתי מספיק מקומות שבהם זה נדפק, וזה לא סתם כזה אותה קבוצת חברים, זה קהילה. כן, גם אם אתה מתנתק מהחברים, אתה ממשיך לראות אותו בלפחות 4 אירועים בשנה, אתה לא יכול לברוח ממנו. ממש. זה כמו בקיבוץ, גם כולם מכירים את כולם, וכולם יודעים את הרכיות של כולם. זהו, אז נגיד, אתם מופרדים, את עדן, אתה דביר, אני, ליזה, זה שלי. זה שלי. הוא לא באמת חלק מהקהילה, הוא תוסף שלי. את אוהב אותי. נכון, נכון. זה הטיטול. אני כן צריך לומר שכשעדן ואני התחלנו, אני עדיין לא התחלתי להתחבר לאנשים בקהילת הקוספליי. כאילו באמת שאני הכרתי אותה שבוע אחרי היית בארוקון? הייתי בארוקון בפעם הראשונה חודש לפני, ולא יצא לי לדבר עם אף אחד, או לעקוב אחרי אף אחד, ואז הכרתי אותה. ורק אחרי שהתחלנו לצאת, באמת יותר נכנסתי לקהילה. אז טכנית גם אנחנו בתכלס הכרנו מחוץ לקהילה. אני מאוד מקווה שהמצלמה קולטת את הוא זה. צודק. כנראה שכן. הוא היה בזווית בדיוק. כן. כל הקטע שכאילו, זה כן, יש בזה יתרון שכזה, נכנסים מהקהילה, כי בוודאות יש לכם תחביב משותף שהוא לא עכשיו, ציור, אוגה בוגה. לא, קוספליי זה נורא ספציפי. זה תחביב נורא ספציפי. למזלי, שי אמר לי שכזה, הוא תמיד רצה כל החיים שלו, כן, כאילו מה זה כל החיים שלו, זה לא זה. רצה מתישהו להיכנס לקוספליי, ופשוט אף פעם לא היה לו כזה את הנקודה להתחיל בה, ובגלל שהוא התחיל לצאת עם קוספליי, זה כזה טוב. I will do it now. אבל אני חושבת שבחלק מהמקרים זה דווקא ההפך. כי הרבה פעמים כשאתה רק מתחיל לצאת עם מישהו ואתה נכנס ממש לתחביב מסוים, אני כן אקח את זה ספציפית רק על קוספליי. אוקיי, הרבה פעמים כשאתה בזוגיות נכנס לתחביב שהוא מאוד מאוד אינטנסיבי, וגם שהוא לא נחשב נורמלי, בואו נראה באמת. כאילו, אנשים מסתכלים על קוספליי בתור דבר מוזר הרבה פעמים. אז דווקא להכיר מישהו מהקהילה שכן עושה קוספליי, זה דווקא לדעתי לא תמיד יכול להיות דבר. פשוט צריך לשמור על כזה לא, זה טוב, זה... גבולות עם החברים. אני יכולה להגיד בוודאות שאני מאוד פחדתי גם, כאילו, עוד... יצא לי לצאת עם עוד מישהו בזמן שכבר הייתי בתוך התחביב הזה, והוא לקח את זה למקום... לא משהו, נגיד את זה ככה. הייתה תקופה שהייתי בזוגיות בזמן הקוספליי, והבן אדם לקח את זה אחרת, כאילו את התחביב שלי אחרת, הוא לא באמת רצה לקחת חלק מזה, וכאילו זה לא שהוא לא קיבל את זה, אבל כאילו... זה מפחיד, זה מאוד מפחיד להתחיל לצאת עם מישהו שהוא לא חלק מעולם כזה של תחביב שהוא בגדול כן מאוד ספציפי. אז חד משמעית יש להיכנס לזוגיות בתוך הקהילה, ואם כזה אתם שניכם אנשים בוגרים ולוקחים את הקשר הזה ברצינות, זה חד משמעית יכול.
כן, אני חושבת שגם, בסוף גם יש הרבה זוגות שאני מכירה לא יודעת, הבת זוג, לא יודעת, בדרך כלל זה מה שקורה, אבל הבת זוג נגיד, היא יותר אוהבת לעשות קוספליי, והבן זוג כן אוהב משהו בעולם הזה, נגיד, אוהב אנימה, אבל לא בהכרח יבוא לכנסים, או לא בהכרח יעשה את הקוספליי. אבל הוא כן מקבל את זה ואוהב את זה, ששוב, זה גם כאילו לדעתי, כל אחד ומה שמתאים לו בזוגיות שלו, אבל אני באופן אישי ממש שמחה שדביר גם אוהב לעשות קוספליי. ואני כן מרגישה שההבדל בינינו לבין הרבה זוגות אתה לא תאכל לי את הפופקורן. ההבדל בינינו לבין הרבה זוגות שכזה התחילו ממש מהקהילה זה שדביר ככה תכניסו אותם לקהילה בלי באמת שהם יהיו בקהילה. דביר כזה הכיר מה זה קוספליי, הוא הכיר המון דברים שאני אוהבת, הוא גם, הוא ראה את כל העונות של מהיור האקדמיה. איך אני יכולה לצרב לגבר כזה? אבל בעיקרון, בבייס הוא ממש אהב את הדברים שאני אהבתי, וזה גם, אני חושבת שזה ממש עזר לנו להתחבר, באותה מידה גם כזה, הכרתי לו דברים חדשים והוא הכיר לי דברים, נגיד כל העולם של הוויטוברים, אני בכלל לא יודעת אם זה הוא הכל. את האמת כן יש לי משהו שחשוב נראה לי לדעת לומר, כי כן קיבלתי את השאלה הזאת בעבר של איך מתחילים לצאת עם קוספליירים או עם קוספלייר וקוספליירית, ותמיד התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. אם יש להם את התחביב הזה של קוספליי, או שהם ייכנסו בעתיד לתחביב של קוספליי, זה מאוד נחמד. לא צריך להיכנס למערכת יחסים בגלל קוספליי. חד משמעית. אני חושב שבכללי תחביב משותף, תחום עניין משותף זה משהו שהוא מאוד... זה תמיד דבר הוא תמיד טוב, זה תמיד טוב, זה לא מזיק אף פעם. אבל אתה לא צריך לצאת עם מישהו בגלל זה. נכון, זה גם לא כאילו שאיך מתחילים עם קוספלייר, קוספליירית. כמו שאתה מתחיל עם כל בן אדם אחר, כן? לא, תציע לו לקנות קוספליי בשבילך. קוספלייר זה את הווישליסט בפרונט, את הקופי. תשאלו אותי. אני לא יודע אם זה כזה רעיון טוב. אבל בא לי להתייחס לזה ולהגיד שגם, כאילו, כשכתבתי כזה את הנקודות לפרק, הייתי מאוד בכזה, אוקיי, אבל זה לא הולך להיות פרק על... מה את עושה? תודה. זה לא הולך להיות... כשכתבתי את הנקודות לפרק הזה, אז חשבתי את זה, ואמרתי לעצמי שאני לא רוצה שזה יהיה פרק על איך לצאת עם קוספליירים, זה לא המדריך. זה לספר איך הם סובלים איתנו. נכון, איך הם מתמודדים איתנו. זה בעצם אלכוהוליסטים אנונימיים, אבל לקוספליירים. יש לי שאלה שלא שאלו, אבל כזה. אני יודעת שאתה בי, אבל כזה... תנסה לחשוב בכמה מחשבה שלי. עבורכם, נגיד סתם, אתם יודעים שיום למחרת יש כנס או סתם צילומים, אתם הולכים לישון באותה מיטה עם האישה שלכם, ובבוקר אתם רואים שכזה מול המראה עומד גבר. כזה על פלטפורמות נורא גבוהות ודברים כאלה. יש לי שני דברים לומר. בלי ציצי פתאום. יש לי שני דברים לומר. הדבר הראשון זה באמת זה מבחינת לפחות העניין של לקום בבוקר ויש לידי את שיגרקי. שההבדל היחיד, כשעדן עושה קוספליי שיגרקי, ההבדל היחיד בינה לבינו זה שהיא לא מריחה כמו שיגרקי, ברוך השם. זה דבר הכי שאמרת על זה. אבל זה לא דבר שהוא כזה בעייתי, לפחות בעיניי, בלי קשר לזה שאני ביסקסואל, כי פשוט מאוד מהסיבה הפשוטה שכשהיא עושה קוספליי לדמויות שהיא אוהבת, אני יותר שמח כי אני רואה אותה שמחה. מה, אתה חושב שגרקי הגיע לפה? מקודם. תמיד הייתה פה. לא שמתי לב. נמאס לי להחזיק אותו. זה כמו היד של... זה מוזיק. זה כמו היד של משפחת אדמס. מציין לנו בבית. הדבר השני זה שצריך לנפץ את המיתוס הזה של... לא בדיוק לנפץ את המיתוס. כשיוצאים קוספליירית, יש עוד דבר שאנשים לא לוקחים בחשבון, זה שכשהיא עושה קוספליי לגבר, יהיו לה הרבה סימפיות. וואו. אם אין לך ביטחון עצמי, או שאתה בן אדם יותר מסוג קנאי, או את בן אדם יותר מסוג קנאי, זה פשוט לא ילך. כי הבן אדם משנה צורה כל שני וחמישי, כאילו, ויש אנשים שאוהבים את הדמות.
זה ממש נקודה שבואו פשוט נעבור אליה. איך אתם מרגישים כשהקוספליי נגיד כולל פוזות רומנטיות עם קוספליי אחר, או שיפים עם קוספליי אחר, או מה שדביר אמר, שאנשים באים לבת זוג שלכם, או ההפך, לבן זוג שלך? חצי מהבנות בקהילת הקוספליי בכל מקרה חצי לסביות, אז כאילו... חצי לסביות. חצי לסביות. ביסיות. נגיד את זה ככה, אני חושב שכזה לפרגן לבן בת זוג בתחביב שלהם, וכזה לתמוך בהם ולעודד אותם, זה כאילו... מבחינתי זה מובן מאליו, לא משנה כאילו באיזה צורה זה מגיע. גם חשוב להגיד שכל פעם שעד עכשיו עשיתי קוספליי של גבר, מה שיצא כזה הרבה פעמים, כן, כשהייתי עם שי אחד, אבל כשזה קרה, אז שי גם עשה קוספליי לאישה, כאילו, אחרי הספורט, תמונה של המיקרו, הכיתו שלנו. תשלחי לי את זה אחרי. אני אשלח לך. רגע, כשאת עשית קוספליי לגבר, הוא עשה לאישה. כן. גם עכשיו הולך להיות עוד כנס האיידולים. כן, ספור פגיעה. הופה. גם בקברט, וואו, בקברט, ספור פגיעה. בסדר. ספור פגיעה. בקברט האחרון אני הייתי בבניסות. יוצא שגם בכללי כאילו עד כה לשי, כל פעם שפנו אליו כשהוא היה בקוספליי, זה או כשהוא היה מיקו ואנשים התלהבו עליו שהוא מיקו, עם זקן, או שהוא עשה קוספליי לדמות הראשית מרי זירו, לסוברו, ופנו אליו כי חשבו שהוא אמנון. זה הדבר הכי טוב לדעתי, לעשות קוספליי למישהו שעושה... בקטע שלנו שהיה עכשיו, אני באתי ואמרתי, כן, עשיתי קוספליי לאמנון. ואנשים באו. אנשים חשבו שזה באמת הוא. לא, אבל זה היה את הכנס ההוא שבו הוא באמת בא בתור סוברו, והיו עוד 11 סוברו אחרים, אז כולם פנו כאמנון, וכל הסובורים כזה נפגשו, חוץ מאמנון, לקחת תמונה. תראו, אם כבר לעשות קוספליי לבן אדם אמיתי, אז תעשו קוספליי לבן אדם שעכשיו הולך להופיע בתוכנית טלוויזיה, שאנחנו לא נגיד את שמה. אסור. אסור. זהו, אני חושב שפרגן בן בת זוג. לא משנה מה הם עושים, זה חשוב. בנושא הדברים היותר אינטימיים, נקרא לזה ככה, צילומים יותר אינטימיים, דברים כאלה. זה פשוט, כן, זה פשוט עניין של כאילו איפה הגבול עובר, לכל זוג יש את לכל זוג יש את הגבול שלו, ולכל בן אדם יש את הגבול שלו, אין פה תשובה נכונה או לא נכונה. אני יודע שכזה, זה חשוב לדבר, חשוב להיות פתוח, כאילו בסופו של דבר אני סומך על ליזה, ליזה סומכת עליי וכאילו... לפחות אצלנו, תמיד, אני בדרך כלל לא עושה קוספלייז עם אנשים אחרים שהם לא עדן, אבל נגיד לפני שעדן עושה קוספליי עם אנשים אחרים והיא יודעת שיכול להיות שהיא ישית ודברים כאלה, היא תמיד מגיעה אליי ושואלת אם זה בסדר מבחינתי. עכשיו ברור שזה בסדר מבחינתי, אבל עדיין זה מאוד יפה שהיא שואלת, וכן, יש עדיין מקומות מסוימים ששמים את הגבול, וזה בסדר גמור. בכל זוג יש את הגבולות שלו. האם אתם מרגישים שהקוספליי לפעמים תופס הרבה זמן ממה שיכול להיות זמן שבו היינו עושים משהו בתור זוג? או במילים אחרות, האם הקוספליי תופס לנו זמן מהזוגיות? לא. לא, לא עושים קוספליי. אין לנו זמן נקודה, אין לנו זמן לא לזוגיות ולא לקוספליי, כי כאילו... אני בטוחה שזה גם אצלכם ככה, כן, אנחנו אנשים עובדים, 9 to 5 או whatever, כן, אנשים גם לומדים. ספציפית, בנות לומדות ועובדות, גברים עובדים בלבד. צריכים לעבוד. יוצא שאני ושי עשינו בגדול קוספלייז עד היום, לא נראה אפילו לצילומים, פשוט רק לאירועים מסוימים, אז כזה, אם אנחנו הולכים לכנס, זה יום שבו אנחנו גם ככה הולכים ליהנות מעצמנו, אם אנחנו רוצים לעשות משהו שהוא רק אנחנו, אז אחרי העבודה, כשגם ככה אין תאורה לצילומים, אז זה לא באמת משנה, אנחנו עושים משהו נחמד רק שנינו. לא, זה לא יותר מדי בעל חשבון, זה תחביב, זה כמו כל תחביב אחר. כן, את ממש צודקת. באמת, אין לי זמן לכלום. אני גם סטודנטית ואני גם עובדת. אבל הרבה פעמים זה פשוט דברים שאנחנו קובעים מראש. ואנחנו יותר קובעים מראש דברים כמו דייטים, שיותר קל להוציא לפועל מאשר עכשיו קוספליי זוגי. 3 שעות להתאפר, 3 שעות לצאת, 3 שעות להצטלם, 3 שעות לחזור, 3 שעות להוריד את הכל. כן, אני חושבת שזה גם משהו שאנשים צריכים לדבר עליו. לנו יוצא בעיקר להשקיע זמן בקוספליי, כאילו עבור כנסים. אני יודע שכאילו, אני לכנסים לוקח לי בחופש מהעבודה, ועד יש לי זמן להתעסק בזה. מעבר לזה פשוט אין זמן. פשוט אין זמן, ואת הזמן, קצת זמן שכן יש, אז כן, מעדיף או לנוח בבית, לעשות
משהו כמו לראות משהו בטלוויזיה, לאכול משהו, ללכת למסעדה. מה שכן, אני כן יכולה להגיד שגם אם כן מרגישים באיזשהו מקום שקוספליי לוקח הרבה זמן, מהזמן שבו אפשר לזוג, אפשר פשוט לומר, אנחנו היום עובדים על להכין קוספליי כמו הכנת פרופים יותר, או פשוט שנינו עושים את זה ביחד, כמו שכזה תמיד בנות מדברות על זה של כן, אנחנו נקבע סשן שבו כולנו ביחד נקרפק פאות ונתלונן על זה באף פעם לא קורות, אז פשוט את זה רק להוציא לפועל. כן, תשמעו, שגרים ביחד זה גם יותר קל, כאילו בסוף אין ברירה. זה עוד יותר קל כשיש חדר קוספליי. אני באמת חושב שכאילו דווקא אצלנו, באמת רוב הזמן אין באמת זמן לזה, אבל כשיש לנו את הזמן הזה ואנחנו כן קובעים את זה, זה טיפה כמו דייט בתכלס, אנחנו מנצלים את הזמן ביחד, זה דייט תחביב זה לא רק משותף שלנו. ללכת לצפות בסרט ולאכול, דייט זה יכול להיות כל דבר. נכון. זמן ביחד. זה לא בא על חשבון המערכת היחסים שלנו, זה חלק מהמערכת היחסים שלנו, זה חלק מהזמן שאנחנו מנצלים ביחד. זה כמו לצפות באנימה ביחד. בדיוק. נראה לי אנקדוטה, שאם אתם בזוגיות ואתם מרגישים שהקוספליי מפריע לכם במערכת היחסים, או נניח אחד מכם כן בקטע של קוספליי והשני לא, והוא מרגיש שפשוט תדברו על זה ביניכם, תנסו להבין מה עובד ומה לא. בכללי, אפשר לזוגיות, כאילו. ואם לא רוצים שתעשו קוספליי, עצה לזוגיות, אל תעשו קוספליי. אותם בני זוג, לא את הקוספליי. כן, זכו את זוג. תקשורת. תקשיבו, זוגיות לא לנצח, קוספליי דאם! מסר לא נכון. סליחה? קוספליי לא מתקדם בני זוג כן. בדיוק. תלוי מאיפה קונים. הדופי לא תהיה שיער שלכם. לא מתקדם. נשאר מיליוני שנים. כאן בשביל להישאר. boyfriend and cosplay? No way. טוב, נראה לי נעבור פה במשחק. איזה משחק אנחנו עושות היום? דגל אדום או דגל ירוק? אני אתן לכם אופציות, ואתם תגידו לי בזוגיות האם זה דגל אדום או דגל ירוק. בהנחה שזה לא אני וליזה, אוקיי? בכללי. אוקיי. מוציא כמויות של כסף על קוספליי ועל דברים להכנת קוספליי. דגל אדום? תלוי. תלוי כמה. זה מאוד תלוי כמה, תלוי כמה כסף יש לו. ותלוי מעל בתזמון. הסביר או כזה מתקרב לסביר? מה זה מעל הסביר? אם מישהו עכשיו מכניס בחודש 500,000 שקל ומוציא 10,000 שקל על קוספליי. זה לא כזה הרבה. לא, סביר. זה כן תלוי סיטואציה, הייתי אומר שזה דגל צהוב בכלל. דגל צהוב. דגל צהוב? דגל צהוב. דגל כל פיפי. המונדיאל, אני צריכה להכין לכם כרטיסים. אני חושבת שזה דגל ירוק, מה יש לכם? לפחות לא מוציא כסף על סמים. אני לא אקשיב לעצה זה יותר גרוע. לפחות זה לא מונסטר, או שזה גם וגם. או שזה גם זה גם וגם. תלוי איזה מונסטר, אם זה מונסטר, זה בסדר. אוקיי, הבא בתור. מקנא כשאנשים באים להצטלם איתכם בכנס. דגל אדום. אדום. כל כך אדום. מאוד אדום. אדום. אדום חזק. בורדו. תהלוכה זה בסין. כל כיף כנסים. זה ממש כל הכיף בכנסים שפשוט לציין אנשים. כן. ואם אתם, הם לא באים להצטלם איתכם, תבואו עם קוספליי. אם הקוספליי מספיק טוב זה 90% מהכנס. אוקיי. הוא מתנגדים נחרצות לזה שתעשו קוספליי של זוגות, לא משנה אם זה 18 פלוס, לא 18 פלוס, אתם לא יכולים כזה להיות בתמונות עם עוד בן אדם. כן. לא דברים רומנטיים, אסור דברים רומנטיים בבן אדם שלא אתה. דגל אדום. זה שתני. זה קנאות. זה לא בריא במיוחד. בקהילה של הקוספליי אני פשוט מרגישה שזה עולם נפרד מהעולם של הסטרייטים הרגילים. גם כי הרבה לא סטרייטים. אבל כל כזה. הבנות האלה שאומרות, אני לא מרגישה שלבן זוג שלי יהיו ידידות. אני מרגישה לבן זוג שלי שבנות יגעו לו בציתי בקברט. לא אכפת לי. כי לכם יש משהו? תחשבו רגע. אפשר אחד מהקהל. כן. הוא מאוד מאוד רוצה שתעשי קוספליי לווייפי שלו. הוא מאוד מאוד רוצה זאת שאלה. הוא מאוד מאוד רוצה שתעשי קוספליי לווייפו סלש הזבנדו. זה תלוי. זה תלוי. זה תלוי כל עוד בסיטואציה. הוא משלם על זה חופשי. זה אני תלוי לא עושה את זה בסיטואציה. זה כמו שהייתי זה שאני אמנה לה משהו במיינקראפט. אוקיי, אם זאת אישה שרוצה שהבן זוג שלה יעשה קוספליי להזבנד או הגיי שלה,
אז זה בסדר. אם זה גבר שרוצה שהאישה תעשה קוספליי לילדה שהיא בעצם בת 3,000, הווייפות שלו, אז תברכי, תקראי למשטרה. ואם הוא רוצה שהיא תעשה קוספליי להסבנדו הגיי. זה דגל ירוק! אז תעשי דגל ירוק! זה דגל ירוק! כדאי מישהו לבולרינג או... שימי את התמונה שלהם ויתנדב. סיריאס. ניסיתי לעשות את זה לך, לא? מה? אני... זה... לעשות את הקוספליי. עכשיו צפינו בוויץ' על הטלייר. כן. נייס. ואני כאילו פשוט על הברכיים מתחנבת לדבר, תעשה קוספליי לקיפרי, תעשה קוספליי לקיפרי! נעשה. יש! אתה אמרת את זה בלייב, לא בלייב. אמרת את זה ב-4K, כמה זה 4K? זה לא מקרי. לא יודעת כמה זה. כמה שזה אני לא מקליט. יודעת מה זה באמת 4K. נכון 2K? לא, אין לו זמן לזה. הסבירו לי את זה, אני באמת תקשורת חזותית. הסבירו לי את זה, אני עדיין לא באתי. טוב, יאללה, תנו פרומפטים. תן פה. פרומפטים. לא אמרנו לנו להתכונן, היינו מתכוננים. אני... נכון. תגידי לו. יש לי אוקיי, עוד מה אתה רוצה. יש לי גם עוד אחד. תני בראש. ספציפית בנות, כן, אתם שלכם. אם הבת זוג רוצה להסתובב בקוספליי חשוף בצורה די קיצונית. אם אתם מרשים, זה דגל אדום, דגל ירוק, כזה רק פטמות. דגל ירוק אבל אני מביא סכין. אתה מסתכל בשביל להילחם במי שיתקרב אליה. בדיוק. יותר חשוף מבגד ים? גובל. כזה בגד ים ומטה. אז זה המים לא נותנים להם. זה מאוד תלוי סיטואציה. מה הסיטואציה שבה היית מרשה את זה? מה הסיטואציה שהיית עושה עליך? למקום כזה ציבורי המוני מלא אנשים פחות. לא בקטע של קנאות, בקטע של אבל מאוד מתי נח. כן? ומתי כן? אם עכשיו צילומים וזה, זה גם במקום ציבורי והמוני. לא, כאילו בסטודיו זה. בסדר. בסדר, ניחא. מותר לי להגיע לסטודיו בזה או שאני צריכה לחסות עצמי? אם את רוצה להסתובב בדרום תל אביב בלבוש חשוף, חולון, רוב הסטודיו זה בחולון. לא יותר טוב. זה לא יותר טוב. זה לא יותר טוב. אז כזה, אני לא אשגיח עליי, אם יקרה לך משהו לא בעיה שלי. אז מה ההבדל בין מקום ציבורי לבין בדרך ל... לא הבדל. אז למה אחד אתה מחשב את השני לא? אני מרשה את שניהם, אני לא הולך לדאוג לך. אני דואגת לך. אני יודע שדואגים לי. טוב, לא שמר, זה ממש יאללה, אחד אוקיי, אחד אחרון. הוא או היא לא רוצים שתספרו למשפחה שלהם שאתם עושים קוספליי. דגל אדום. אדום. ממש אדום. אדום. לא, זה לא... שחור. הם בסוף ימצאו את החברתיות. כן. להיפרד. כן. לספר להורים שלו שהוא עושה קוספליי. להוציא אותו מהארון. יס. שוב, אנחנו לא... אל תקחו שום דבר שאנחנו אומרים בפודקאסט בתור עצה. למה לא? זה נכון. אתם יכולים לקחת קצת להאשימו אותנו אחר כך. כן, אנחנו לא לוקחים אחריות על כלום. כן. ותודה שהצטרפתם אלינו לעוד פרק של זה לא פורים. מוזיקה, רגע. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב ולהירשם. באיזה פלטפורמה אתם? אני לא יודעת, אבל תרשמו לנו. כולן. תפעילו את הפעמון, תעשו לייק, תעשו תגובה, תעשו שייר. ותעברו באינסטגרם. פיריד.